לרוץ אחרי הלקוחות, לבקש את הכסף, להתחנן. בסופו של דבר, זמן זה כסף, והזמן שלי הוא מאוד יקר. וכשאני משקיעה יותר מ-50% על לרוץ ולגבות ולהתקשר ולבקש ולהתחנן ומיילים, זה לא נכון לעשות. שמעתי שגם הם חוו בעצם את אותו כאב כמו שלי, אז אני מרגישה איזושהי הזדהות. נתן לי את הביטחון שאני יודעת שהם מבינים איך זה עובד בגבייה, והייתי רגועה. מהרגע הראשון הרגשתי שהם מתאימים את הפתרון שלהם בדיוק לתהליך הגבייה שלי. במבוקה לא רק משיגים לך את הכסף, הם גם נותנים את השקט הנפשי הזה. לפני זה הרגשתי כאילו הכל תקוע לי, ואני לא רואה את התזרים ולא צומח לי, לא משנה כמה אני משקעה את העסק. ועכשיו אני רואה, הכל זורם, הכל גדל. עכשיו אני רגועה. תכלס, כל מי שיש לו עסק, שבאמת מכבד את עצמו ורוצה להתעסק בפיתוח העסקי ולא עכשיו בגביית כספים וכאלה. לא לחשוב פעמיים ופשוט להתחיל, לא לחכות, כי זה חוסך לך הרבה כסף.